הפעם החמישית מאז מבצע צוק איתן, צהל חושף ומשמיד מנהרת טרור שחודרת לתוך שטח ישראל. גם הפעם במשך חודשים ארוכים עוקבים בצהל אחר פעולות החפירה של המנהרה העמוקה ביותר שנמצאה עד היום והארוכה ביותר שהושמדה עד היום. כאן בתמונה ניתן לראות את נקודת היציאה שלה בלב הרצועה ואת הנקודה בצהל החליט לעצור את חפירתה 20 מטר בתוך שטח ישראל. בצהל אומרים כי המנהרה הייתה מוכנה לפעולה. כאמור, מאז מבצע צוק איתן, צהל השמיד 5 מנהרות שחצו לשטח ישראל. בצהל אומרים כי מערך האיסוף, מודיעין, לצד מערכות טכנולוגיות ופעולות נוספות בשטח הגיעו לרמת בשלות כמעט הרמטית שמסכלת חדירת מנהרות. אלו הן התמונות של המוח בפיקוד הדרום שנחשף היום לראשונה. לכאן מתנקז כל המידע, גם החומרי וגם המודיעיני. מכאן עוקבים אחר חפירת המנהרות ומכאן יוצאת הפעולה לסיכולן. מעבדה הטכנולוגית לגילוי מנהרות הוקמה במטרה לאתר ולגלות את מנהרות הטרור התת-קרקעיות. יש בידינו את היכולת ליצור התאמה בין הטכנולוגיה לצורך המבצעי לבין הלוחם בשטח. במקביל ממשיכים בצהל לבנות את המכשול על הגבול, 9 קילומטרים מתוך ה-65 כבר הושלמו. בצהל קושרים את אירועי הגדר האלימים בסוף השבוע למנהרות הטרור. דובר צהל אומר הבוקר כי בחסות ההפגנות מפעיל חמאס חוליות טרור, והחשש הוא שלצד חסות של הפגנות, חוליה תשתמש באחת המנהרות ותצא לבצע פיגוע. גם הג'יהאד האיסלאמי שארבע ממחבליו נהרגו בתאונת עבודה בשבת, היו חלק מחוליה שהגיעה אל הגבול לבצע פיגוע, שהתפוצץ עליהם תרתי משמע. בחמאס סופרים עוד תשתית טרור שצהל השמיד להם, אולם למרות ההצלחות הגדולות, גורם ביטחוני מבהיר היום, המנהרה הזו היא לא האחרונה, והאתגר הגדול עוד לפנינו.